אתה בא עם שמאל וטק, דוחף אתה בא ימין. זה זורק אותנו למעלה. ככה נראה. וואי, אדום רשע. משהו, בוא נצמא אתר בילוי. זה שחור זה? העגלה הזה? זה שחור. רותם, איך היה שחור? תענוג, הוא כמו אדום, אחי, אין הבדל. פשוט יש לו קצת באמצע, אתה רואה כזה ככה. זה המסלול לילה, משם. ככה, ולא רואה את ה... איפה אתה רואה את הפנסים? שם יש פנסים נראה לי. לא. כן, אני חושב שזה מסלול שהולך כזה ככה. הנה פנס. השמש יוצאת עכשיו, בכלל בילוי גדול. יכול להיות שזה... לא, זה אתר הצגה, אני לא... קבל איזה קיקר, על מה אתה מדבר, אדם? איפה? שק. זה באמת להתקשר לפסטיק. זה קיקר רשע. טוב, מי מצלם את מי? הנה הקיקר, טוב. וואו. בוא נקפוץ. זה קיקר של 180? בדיוק אחי, לא, זה קיקר של לתפוס את הבורד ביד. כן, ביביב. זה הדבר. הם רק מתחילים. בוא נשאיר להם כל הכבוד. כל הכבוד. כל הכבוד. ביטה בלאזר, מירה, שיינר, ביטה בלאזר. Die Achterschneidste! Ze vermitten Keten in de vershuis rijden! רותם, אנחנו הסנובורדיסטים היחידים פה. ראית תחת. לעשות עלינו לינץ'. הוא דיברת רעב מספיק בנגן באמת שלו. קיצור, לרדת את כל האופיס הזה עד ל-180. כן. הלאה. תוריד את הגלנץ ליכדי. איפה חידין, אחי? תביא את הקרן, אחי. מה, אני הולך עכשיו ל-180 לקיקר ההוא? לגש. כל הכבוד, כל הכבוד. ביב! כל הכבוד, כל הכבוד. Die Eirenschneid! היי! תן איזה אחד. מה זה היה? היידן שלייד? מה זה היה שם? מה זה? אני מפגש בהר, נו. כן, נו. אוכטה שוויגן. איפה למדת גרמנית? נותנים חולים, אחי. הוא צריך להיות גרמני כדי לדבר גרמנית. אני מעדיף למות ולא להיות גרמני. ביחד אללה. הרבה יהודים אמרו את זה. אומרים לך, תהיה סורי שנטבח או גרמני? מה אתה מעדיף? איך? סורי שאוכל פיצוצים מאסד או גרמני? גרמני? סורי, למה יותר קל לברוח לישראל? קולקה. יותר קל להגיע מגרמניה לישראל מאשר מסוריה. אז מה, ישר לפה, יאנו, בלי משחקים. לא, פה זה קרח. יש פה אופיס קרח. לרדת את זה ולהתחבר אלינו. רגע, הולכים לאותו רכבל בעיקרון? כן. זאת אומרת שאם אני משאיר עשן, זה יחכות למטה שם, שחיכית טוב. אתה לא בא איתנו? אני בא איתכם לאופיס. אבל אתם לא ראיתם. בא לי עליו. איזה יופי של קפיצה מושלמת. אין בית להתרסקות שם. יש בית להתרסקות. למה? כי אתה יודע, אין בית להתרסקות. מי שאומר שיש בית להתרסקות, מתרסק. אתם מתרסקים כולכם בקפיצה הזאת. לא בטוח קל בכלל. מה קרה לכם? יש לכם מטר וחצי גובה. Da die Blaupiste du. Wenn ich jetzt bei dir richtig sehen will, muss ich es dir listen lassen. Oder kann ich nicht da? Hier und dann hier.
למה מפה דף? זה פה? רותם! אתם רואים את הירידה? ברור, ברור, לאט לאט. תראו איפה אני גולש. תבואו אחריי. ים סלעים, דדה. לא יודע מה זה, זה ריח. נראה לי רותם חתך. רותם חתך? כן, לא יכול להראות לך. יאללה, קדימה. תראה לי כמה סלעים, יאללה. מה, בואו תלך לך באמת? רצח. יש פה סלעים, תזהרו. איזה מכנס, כלום לא נכנס במכנס. בושה פה, אדם, אל תקפוץ, אל תקפוץ, אל תקפוץ. לך שמאלה. צריך לבוא אותו מהר, מהר. נחתתי את זה. וואלה? הכוונה התרסקתי את זה. זה לא הקיקר הזה. לא, זה שמה. איפה? אחי, אדם, תסתכל על הסלע. אתה קולט מה קפצתי? אחי, אני פשוט התרסקתי את זה. איפה נגיד? נגיד למטה. איזה דרופ. זה זה? אתה בטוח? ראית שלוש
זוז, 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 זוז. וואו, איזה דרום! חייבים לעשות אותו עוד פעם. וואו, איזה בנג, אכלתי בתחת, גם אתם? צריך לבוא אותו מהר יותר. אתם באתם לאט מדי. מה, אתה דפוק? צריך לבוא אותו מהר יותר. אתה יורד לרכבל הזה? יאללה, אנחנו ברכבל מחכים לך. מה קורה? אני רואה כוכבים, יא גנוב. איך אתה נפלת? אני באתי יותר מהר. נו, ומה קרה לך? הנפילה הייתה פחות כואבת. למה? כי כשאתה בא יותר מהר, אז אתה לא נוחת דוך למטה, אתה נוחת בהחלקה. אתם באתם לאט מדי, אני ראיתי שבאתם לאט. וואו. אני ככה באתי לאט בדרופ הקודם, הגבוה יותר. עוד פעם. לא נעשה את זה. מה, קיבלת חנרת? אתם גם ככה בזבנג, אה? קטנה אבל. וואי, אני אכלתי חתיכת שיפוד. בתחת? אתה עם מגן תחת? זה לא עזר. עזר. הרגשתי כאילו יוצא לי שלשול, עוד שנייה. בסדר, עזר. עזר? וואו. לא היית מרגיש שלשול, היית משלשל. וואו. וואו, אחי, וואו. יאללה, איזה פצצה אכלתי. אתה ראית מה קרה? צילמת מה קרה לי? ברור, צילמתי את שניכם. מה קרה לי? נפלת על התחת. ניסיתי לנחות בכלל? ניסית לנחות, אבל האדם היה על המסלול, כי הוא גם כן נפל על התחת. ולא רציתי לדרוך אותו. לא נורא, חפיף אחי. אדם, הקרבתי את הטוסיק שלי בשבילך. לא, ממש לא. עד שהוא לא היה אומר לך, לא היית עולה על זה. פשוט קפצת פח כמוני. אתה לא יכולת לראות אותי אפילו. לא, לא ראיתי אותך. אנחנו חמורים, אנחנו צריכים לתת ספייס רגע אחד מהשני. לא רק ספייס, גם מהירות. כן, אנחנו חמורים. אני חייב את הקיקר הזה עוד פעם ולבוא אותו מהר. על משהו? אתה לא רואה ג'ג'ה? אז בסדר, תן לי לעשות, אני אעקוף אותו, אני אחכה פה וצלם אותך. אני גם רוצה לעלות את הקיקר הזה. אדם. עוד פעם את הקיקר הזה? אחי, אם אתה בא אותו מהר וישר, אין לך בעיה, אתה פייר. אם אתה בא אותו לאט, אתה צונח. אם אתה בא אותו מהר, אתה ממשיך הלאה, אני אומר לך. אני גם כן באתי אותו יחסית לאט. יש שם קצת חודרה, זה לא... יש שם קצת שלג, לא קרח. לא יודע, אני נחתי על קרח. די להתבכיין. לא, זהו, עבר לי. זהו? יאללה, עוד פעם. עד שנראה כתם חום במכנס הצהוב. לא, אני לא עושה את הקטע הזאת עכשיו עוד פעם.
אין לי בעיה לצלם אותך, אני אלך מסביב. אבל נרד מהמסלול ונלך אליו, לא מהפודו, אף על יגור פה עוד פעם. אה? מה קרה גופרו? אף אחד לא. אתה נפילה? זה מבצע חדשה? צריך לתן על הקסדה או משהו קדימה. כמו שעשיתי עם הבורד. אין לך את המאונט הזה? המאונט לראש? למה אתה חוזר? הלאה. שמע, זה דרופים רוצחים. אני אומר, ג'אג'ה, צריך לעצור שמה, לשים את התיקים, לאכול סנדוויץ' ולצלם כמה שוטים. הלאה, בא.